שלום לכולכם, טוב להיות איתכם במיוחד היום שזה ט"ו בשבט וגם פרשה בשלח. מאוד חשוב להבין הקשר שיש בין פרשה בשלח לט"ו בשבט. ולא סתם אני קורא את הנושא שלנו ממלחמה שמחת תורה לט"ו בשבט. יש קשר ברוך בין יציאת מצרים לט"ו בשבט ולמציאות שלנו. עוד פעם, התורה לא מדברת רק על העבר, גם לא רק על ההווה, וגם על העתיד. היא מאפשרת לנו לדעת מה הזהות שלנו, מה אנחנו צריכים לעשות בעולם, ומה יקרה, איך הדברים מתגלגלים. ולכן אנחנו נתחיל לקרוא את הפרשה. ויהי בשלח פרעה את העם, ולא נחם אלוהים דרך ארץ פלישתים, כי קרוב הוא, כי אמר אלוהים, פן ינחם העם, בראותם מלחמה, ושבו מצרימה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא, אנחנו יוצאים ממצרים, הקדוש ברוך הוא רואה שאנחנו יותר מדי חלשים, או קרובים לתרבות של פלישתים, במקום להיכנס לארץ ישראל, אנחנו, הקדוש ברוך הוא מכניס אותנו למדבר. הדבר הראשון שאני רוצה להעלות, זה העניין של האם מה שכתוב בתורה היה צריך להיות ככה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מחליט והדברים הולכים כמו שכתוב בתורה. הקדוש ברוך הוא היה לו תוכנית מסוים להכניס אותנו לארץ ישראל. ובגלל מצבנו נכנסנו למדבר. זאת אומרת 3,500 שנה של סבל, של צרות, חורבן בית המקדש הראשון, חורבן בית המקדש השני, גלות בבל, גלות אדום. שחזרנו אחרי 2000 שנה ואחרי כל והשואה וכו'. תדמיינו, היינו יכולים להיכנס ישר לגאולה אחרי יציאת מצרים. לא היינו מוכנים. זה אחד. זאת אומרת, כל עוד שאנחנו לא מחליטים בצורה נכונה, אז מגיע את הצרות. זה מה שקרה בשבעה באוקטובר, כמו שאתם יודעים. אבל יותר מזה, יש לנו ברירה. אנחנו יכולים להביא את הדברים בצורה קלה, או בצורה קשה בניצחון. זאת אומרת, בסופו של דבר, אנחנו נגיע לניצחון, אבל באיזה מחיר? דבר שני, וזה הפירוש של אורח חיים, ויהי בשלח פרעה, ויהי זה לשון צר, כאן הולכים לדבר על צרות. חמים אומרים, זה יציאת מצרים, זה הגאולה, זה פסח, זה שמחה גדולה, ומתחילים מצרות, מלשון צער, מהו הצער פה? הצער הראשון זה בגלל שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו נגד הרצון של פרעה. זאת אומרת, פרעה לא רצה להוציא אותנו מארץ מצרים, והקדוש ברוך הוא על ידי ניסים ונפלאות ומכות, חייב את פרעה להוציא אותנו. למה זה צרה? כי פרעה הוא חשב, הקדוש ברוך הוא תלוי בי. אם אני לא מחליט, אז הוא לא עושה את הדברים. אז אני, יש לי כביכול יד יותר חזק מהקדוש ברוך הוא. ולכן, אחרי כל המכות, פרעה רץ אחרי בני ישראל כשיצאו ממצרים, ואתם יודעים את החכה, זה הנס של קריאת ים סוף. אבל פרעה חושב שיש לו את כל הכוח. כמו היום, העולם חושב שיש לו כל הכוח, וזה טעות. זה טעות, כי על ידי זה פרעה רץ אחרי בני ישראל, וכל חיילים שלו מתו. עברו בתוך הים, כאן הצער, זה שאנחנו יצאנו בצורה כזאת, שלא ברצוננו, לא בשמחה רצינו לצאת, אלא בכוח, ואותו דבר לפרעה, כי בסופו של דבר, פרעה ומצרים, זה בריאה של הקדוש ברוך הוא, שגם הקדוש ברוך הוא אוהב אותם. זאת אומרת, שאם אנחנו לא עושים את הדברים נכונים, גם העולם אותו דבר, אז יש לנו כאן אחריות, כלפינו וגם כלפי העולם, אף על פי שהעולם נלחם נגדנו. זאת אומרת, זה שהעולם רוצה שאנחנו נפסיק את המלחמה, הם לא יודעים עד כמה יהיה צרות אצלם. כי אתם יודעים את המצב שיש בצרפת, באירופה, באמריקה אפילו, לגבי האוכלוסייה הערבית, ולגבי כל הטרוריסט שיצאו מסוריה, ממצרים וכו', שנמצאים שם. אוי ובוי שיקרה משהו כמו שקרה בשבעה באוקטובר, שיקרה בפריז, באמסטרדם, בברלין וכו'. זה יהיה קטסטרופה. ותכף אנחנו נראה מה קרה. כתוב, ולא ניחם אלוהים דרך ארץ פלישתים, כי קרוב הוא. על מי קרוב? על מי הוא מדבר? אמר אלוהים, פן ינחם העם.
בגלל העם. מי זה העם? זה עם ישראל? לא. חכמינו אומרים, שם עם ירמוז על ערב רב. ערב רב זה סוג של אנשים שהיו במצרים, לא יהודים, שרצו להיות חלק מהגאולה. רואים שיש פה דרך נכון, דרך טוב, להיות עם חופשי. הצטרפו לעם ישראל, אנשים בריאים, אבל יש בעיה. אנשים האלה גם קרובים לתרבות זר, גם קרובים לתרבות מצרים. ולכן הקדוש ברוך הוא לא רצה שנצא ממצרים, אם אנחנו מגיעים לארץ פלישתים, לגזה, עוד פעם, אז אנחנו נרצה לחזור למצרים, ויהיה סוף של עם ישראל וסוף של העולם. כי השחטת ישראל במדבר, זהו סיבתו. כל הצרות שהיה לנו במדבר, חלק גדול בגלל הערב רב. חטא העגל זה בגלל הערב רב. בשלח פרו את העם, פירוש ערב רב ששלחם פרו. זאת אומרת, זה בגלל הערב רב. ששלחם פרו, האנשים האלה שיצאו ממצרים, שהצטרפו לעם ישראל, חלק מהם היו אנשים מפרו. זאת אומרת, פרו שלח אותם כדי להחזיר את עם ישראל למצרים. סוג של מרגלים. הנושא השני שקשור גם למציאות, ואתם תראו, זה איך אנחנו מגיבים למציאות, איך אנחנו מגיבים למלחמה, איך אנחנו מגיבים לצרות שקרה לנו. אותו דבר שיצאו ממצרים, שיצאו ממצרים, היו הולכים למדבר, ופתאום בא הצבא של מצרים עם כל הכוח, רצים אחריהם, מה לעשות? תחילו לצעוק, לצעוק בצעקה וגם בתפילה. אנחנו צועקים הרבה היום. ויאמר אדוני אל משה, מה תצעק עליי? דבר אל בני ישראל ויסעו. זאת אומרת שכאן הקדוש ברוך הוא מצפה שאנחנו קודם כל נעשה צעד קדימה. אנחנו צריכים קודם כל לפעול, ואז אחרי זה באנס. וזה מה שאומר כאן את התורה. הקדוש ברוך הוא איתנו. הקדוש ברוך הוא יביא אותנו לניצחון. יביא אותנו לגאולה שלמה. כל העולם יגיע לגאולה שלמה. אבל קודם כל האדם צריך להתאמץ, לעשות את הדברים. הקדוש ברוך הוא היה יכול לתקן את העולם ביום אחד, בשנייה אחת. אבל מה? הוא נותן זכות לבן אדם. זכות לתקן את הדברים. ואז אותו דבר פה. כאשר הקדוש ברוך הוא מבקש שקודם כל ניכנס לתוך המים, עד כדי כך. וזה מה שקרה עם נחשון בן עמינדב, נכנס לתוך המים, ואז הקדוש ברוך הוא פתח את הים. ובהמשך אנחנו רואים עוד דבר, הכוח של הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, לא לשכוח שהקדוש ברוך הוא איתנו, הגענו לארץ שלנו. יש לנו מדינה, יש לנו עם, יש לנו צבא, כל זה בזכות של אבותינו ובזכות של הקדוש ברוך הוא. וית משה את ידו על הים וישב המים לפנות בוקר לאיתנו ומצרים נסים לקחתו והנהר אדוני את מצרים בתוך הים. והנהר, זאת אומרת, משהו קל בשביל הקדוש ברוך הוא, רק נהר אותם. אותו דבר היום. זאת אומרת, אז עניין של מצרים זה היה עניין של מקום קטן. היום זה עם ישראל, מדינת ישראל וכל העולם. בצד אחד ישראל, בצד שני את כל העולם. זאת אומרת שאין מה לפחד. אין גבול לכוח של הקדוש ברוך הוא. אבל אנחנו צריכים לפעול. ואם אנחנו בספק, להילחם, לא להילחם, להיכנע נגד האויבינו, להסכים להסכם שלהם, בלתי אפשרי, בלתי אפשרי. הקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו מטרה ברורה, ואם אנחנו לא מקיימים, אז אנחנו מגיעים לצרות. כאשר הדברים היו יכולים להגיע בצורה אחרת, ואתם תראו עוד פעם את הקשר עם המציאות. קודם כל, המלאק בא בזמן מסוים
במקום מסוים. הוא מגיע כשהישראל חוזר לארץ ובמקום של גזה. המלחמה עם המלאק מבוסס על ספק. ברגע שהעם ישראל הוא בספק כלפי הקדוש ברוך הוא, הוא בספק כלפי הזהות שלו, כלפי תפקידו בעולם, אז בא המלאק. יצאו ממצרים עם כל הניסים, הקדוש ברוך הוא לקח אותנו במדבר, ועם המן, עם הכל. אבל ברגע שיש איזושהי בעיה, נופלים בתוך החור הזה. ופתאום אין מים. ויצמא שם העם למים, וילן העם על משה, תחילו לחצוק על משה, על מנהיג שלנו, על נביא הגדול, ויאמר למה זה העלתנו ממצרים, להמית אותי ואת בניי ואת נקניי בצמא. תראו, עם ישראל צועק על משה רבנו שהציל אותם, שהוציא אותם ממצרים על ידי הקדוש ברוך הוא, וראו את לפני כמה רגעים את קריאת ים סוף. אין מים, אנחנו מתחילים לצעוק. איזה מין דבר. ויצעק משה אל אדוני לאמור, מה יעשה לעם הזה? עוד מעט יסקלוני. הולכים להרוג את משה רבנו. היום אנחנו לא מגיעים עד כדי כך, אבל מקרבים שיש חלק פה מהעם שכל כך כועסים שהיינו יכולים להגיע לסון. ויקרא שם המקום מסה ומריבה על ריב בני ישראל ועל נסותם את אדוני לאמור היש אדוני בקרבנו עם עין. זאת אומרת, וילן העם על משה, עוד פעם, ערב רב, אבל מי השם בסופו של דבר בני ישראל? כי ערב רב בסופו של דבר הוא חלק של עם ישראל, אבל הערב רב הזה זה מה שהוא גרם כל הצרות. וערב רב צריך להבין, זה שוק של אנשים שרוצים להצטרף לעם ישראל, יהיו בסופו של דבר חלק מעם ישראל, אבל הם מחוברים לתרבות זרות. במקרה שלנו, ערב רב קרוב לתרבות של מצרים, ולכן כל הצרות. אותו דבר היום, יש שוק של אנשים, ישראלים, יהודים ממש, אבל יש להם תרבות קשורה לתרבות של העולם. ולכן זה מביא אותנו כל מיני צרות, שאנחנו לא מצליחים להפוך מה שאנחנו קוראים את הקונספציה, שהביא אותנו למלחמה, לסון שקרה לנו. והתוצאה היא, ויבוא המלאק, וילחם עם ישראל ברפידים. ברגע שהעם ישראל בספק לגבי הקדוש ברוך הוא, לגבי תפקידו בעולם, אז בא המלאק, הוא בא מגזה. אנחנו יודעים שהחמאס הוא לא רק בגזה, גם כל מיני מקומות, אבל בעיקר אנחנו רואים שהמקור היא שמה. איך נלחמים נגד המלאק? וזה משהו שגם היינו צריכים ללמוד מאויבינו. חמאס שהתחיל את המלחמה, נלחמו בשני דרכים. אחד, מלחמה ממש אכזנית, נצים, ובצד שני, חטפו אנשים כדי לשלוט על המורל שלנו, כדי לשלוט ברמה רוחנית, וזה מה שקורה היום. זאת אומרת, הבלבול שיש היום בתוך עם ישראל, הקושי שלנו, הוא ברמה רוחנית, והמלחמה מתחילה ברמה רוחנית. אם אתה הולך למלחמה ואתה לא מוכן מבחינה ברמה רוחנית, אתה לא תצליח. בן אדם שהולך למשחק טניס, הוא הראשון בעולם, אבל יש לו ספק, אולי לא הצליח, הוא יפסיד את המשחק. למה? כי מבחינת רוחני הוא לא מוכן. וזה מה שקורה ביציאת מצרים. ויאמר משה אל יהושע, בחר לנו אנשים ויצא יילחם בעמלק. מלחמה ממש. מחר אנוכי ניצב על הראש הגבעה, ומטה אלוהים בידי. זאת אומרת, אני משה רבנו אלחם ברמה רוחני, באר. ויעש יהושע כאשר אמר לו משה להילחם בעמלק, ומשה אהרון וחור עלו ראש הגבעה. והיה כאשר ירים משה ידו וגבר ישראל, וכאשר יניח ידו וגבר עמלק. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים לנצח,
אנחנו חייבים למצוא את הכוחות ברמה רוחנית. זאת אומרת, שבעיקר היום מי שתופס את המקום הזה, זה התקשורת. אם אתה שומע הדברים שמפיל אותך, איך אתה רוצה להילחם? איך אפשר לבקש מחיילינו להצליח? אם כל פעם שהם פותחים את הרדיו או המחשב או פלאפון, שומעים דברים שמחלשים אותו ברמה רוחנית. וזה בעיה גדולה. כי בלי הכוח הרוחני אנחנו לא נצליח. לא מספיק שיש לנו טייסים, חיילים כאלה. אנחנו צריכים כוח פנימי רוחני, הכרחי. והתשובה של הצלחה זה ט"ו בשבט. איזה כיף, יש לנו מדינה, יש לנו מדינה שפורחת, עצים יפים, אפילו המזג האוויר משתנה. אז בצד אחד יש לנו הקושי שהיה ביציאת מצרים, שבעצם מעלה את כל הבעיות שלנו היום, ובצד שני התשובה שזה ט"ו בשבט, הצלחה של הבן אדם בזכות הצלחה של האדמה, בזכות של בן אדם שעובד את האדמה, ויש תוצאה, והתוצאה, הפירות, אנחנו נראה ברמה מעשי וגם ברמה רוחנית. שיהיה לכם חג שמח, ט"ו בשבט שמח, ט"ו בשבט של שמחה עם כל המשפחה, שהקדוש ברוך הוא ישמור על חיילינו ונצח, ושיהיה לכם שבת שלום עם כל המשפחה שלכם, וכשאנחנו נהיה כולנו ביחד לניצחון.